כשתכננו את המשימה, לא היה ברור לנו שנוכל להוריד תמונות במהלך הנחיתה. נראה מה מפתיעים אותנו, זה מתמצלמת הסלפי. תעשה את תנועתה, ובשלב הראשון לצורך בלימה היא למעשה תסתובב ותפנה את המנועים שלה בכיוון התנועה שלה. אם זה כיוון התנועה, תפנה בכיוון התנועה. יש לנו חשש שאנחנו לא נחתנו בצורה הכי טובה, אנחנו כרגע מבררים את העניין. עכשיו אנחנו בלי תקשורת? לפי כל הסימנים, קצרי הרף, אנחנו כנראה בינתיים לא נהיה מדינה רבינית בעולם, אבל אנחנו בכל מקרה הגענו להישג אדיר, היינו מאוד קרובים לירח, אנחנו גם על הירח, אבל לא כנראה בצורה כמו שרצינו, ואנחנו נבדוק עוד פעם וננסה להבין מה קרה. הישג אדיר, אנחנו מדינה השביעית שהגיעה לירח. If at first you don't succeed, you try again. אנחנו ננסה עוד פעם. הגענו לירח, אבל אנחנו רוצים לנחות יותר בנחת. וזה לניסיון הבא, אבל עצם הניסיון הוא הישג כביר. ואני חושב שאתם רואים לכל המחיאות הכפיים הללו, משום שאנחנו באמת המדינה הרביעית שהגיעה לזה. אנחנו נהיה אבל המדינה הרביעית, אם נתמיד בזה, שגם נוחתת על הירח. ומבחינתי הנשר נחת במדינת ישראל ממריאה. פעם הבאה, עוד יותר טוב. תודה רבה לכם. ראש הממשלה וקהל נכבד, היופי בעיני המתבונן. אנחנו עכשיו עם חלקים של ספייסאל והתעשייה האווירית על הירח. בואו נתחיל בזה. ההישג הוא עצום, זה 400 אלף קילומטר מהמקום שאנחנו נמצאים פה, מפעל חלל של התעשייה האווירית, ובפעם הבאה אנחנו ננחת יותר ברכות. אתה יודע, התרגלנו בארץ לעשות דברים בקשיחות, אין מה לעשות, שכונה קשה פה. אז תודה רבה שבאתם, מוריס, תודה רבה. תודה לצוות המדהים, אתם הגעתם להישג מדהים. מה? תודה רבה לכולכם, זה הישג מדהים. והדרך גם חשובה, תודה רבה. כמה זמן ייקח להביא את החללית השנייה? לפי מה שאומרים פה, שנתיים שלוש ואנחנו על הירח. מוריס. שנה וחצי. מוריס. שנתיים שלוש. Will you match it? ופחות כסף. לי יש 150 שקל בארנק, אני לא יודע איזה מאץ' אבל. אתה נותן לנו באותה פרופורציה? נראה. אנחנו הולכים על זה. חללית ישראלית תנחת על הירח. שלמה. שלמה. שנתיים שלוש. אתה תביא את הכסף. דיוויד, אתם יכולים לעזור קצת? עוד שלוש שנים חללית על הירח. שנתיים. אבל שלמה. שלמה. קנינו.